השמש כבר שקעה, אני חוזר עייף מיום קשה של עבודה. הרדיו בתיקון, בטלוויזיה אין תמונה, אני נמצא לבד ומשעמם לי פה נורא. ואז את מתקשרת ושואלת מה נשמע, אולי תבוא אליי, אני רוצה לראות אותך. בוא אליי, אני מחכה, רק עוד רגע אני בא. בוא אליי, אני מחכה, רק עוד רגע אני בא. נפגשנו במקרה ברחוב, שאל מה השעה, עניתי לך סתם בחיוך, נתת לי נשיקה. אמרת שתתקשרי בהזדמנות הראשונה, חשבתי לעצמי שזוהי התחלה טובה. ואז טלפנת אליי ושאלת היי מה נשמע, אולי תבוא אליי, אני רוצה לראות אותך. בוא אליי, אני מחכה, רק עוד רגע אני בא. בוא אליי, אני מחכה, רק עוד רגע אני בא. מאז ועד עכשיו נשארנו שנינו ידידים, יוצאים ביחד לבלות, לרקוד, לראות סרטים. וכל פעם שאני נמצא בבית ולבד, אני יודע שתטלפני אליי מיד. ואז את מתקשרת ושואלת מה נשמע, אולי תבוא אליי, אני רוצה לראות אותך. בוא אליי, אני מחכה, רק עוד רגע אני בא. בוא אליי, אני מחכה, רק עוד רגע אני בא. בוא אליי, אני מחכה, רק עוד רגע אני כבר בא. בוא אליי, אני מחכה, רק עוד רגע. בוא אליי, אני מחכה, רק עוד רגע אני בא. בוא אליי, אני מחכה, רק עוד רגע אני בא. בוא אליי, אני מחכה. רק עוד רגע אני כבר בא. בוא אליי.